כאן שידורי ישראל וגלי צהל, למאזינים שלום רב. השעה 9 והרי החדשות איתי יצחק איתן ועזרן תחילה. באזור סיני המשיכו המצרים בלילה להעביר טנקים והספקה לגדה המזרחית, לאוצל האוויר שלנו תוספת מבטח העברה. מטוסי חיל האוויר בגיעו בשתי ספירות פילים מצריות ויאמצות. 11 לעשירי. כל מקום, כל פינה מבוקשת, שם אנחנו פורסים את הרשת, כל מבצע מסובך ועדין, שם אנחנו אנשי מודיעין. שם אנחנו החד למולו של אויב, שם אנחנו עיניים אוזניים בלב, מלחמה או שלום בכל עת בכל זמן. שם אנחנו חמן, שם אנחנו חמן. כאשר החזית שוב שותקת, עוד יוצאים אנשינו בשקט, כל פירוש של מידע אז נשלוף, מודיעין זהו קרב ללא סוף. שם אנחנו החד למולו של אויב, שם אנחנו עיניים אוזניים בלב, מלחמה או שלום בכל עת בכל זמן. שם אנחנו חמן, שם אנחנו. ממידע שלוקעת במחתרת כל תמונה, החזית מתבהרת ועל כן מיתור סכנה, חרק צהל תמיד מוכנה. שם אנחנו החד למולו של אויב, שם אנחנו עיניים אוזניים בלב, מלחמה או שלום בכל עת בכל זמן. שם אנחנו אהבה. או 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 או
הקיץ היום משברונו של העיר. פעם של שרה הגיע יום סוער, ועל פסגת ההר לחשה למעלה אלם שיר אהבה אשר לעד לא ייגמר. ועל פסגת ההר לחשה למעלה אלם שיר אהבה אשר לעד לא ייגמר. כאן שידורי ישראל וגלי צהל, למאזינים שלום רב. השעה 9 בהרי החדשות, איתי יצחק איתן ועזרן תחילה. באזור סיני המשיכו המצרים בלילה להעביר טנקים והספקה לגדה המזרחית, ועוד חיל האוויר שלנו תוסף את מבצע ההעברה. מטוסי חיל האוויר בגלו בשתי צפירות פילים מצריות בים סוף. 11 לעשירי. כל מקום, כל פינה מבוקשת, שם אנחנו פורסים את הרשת. כל מבצע מסובך ועדין, שם אנחנו אנשי מודיעין. שם אנחנו החץ למולו